שלום לכולם, אני אנליה טוביאנה ואני רוצה להזמין את כולכם לעשות הפסקת צבע כמה רגעים לנשמה. אני היום רוצה לדבר איתכם על אימפרימטורה. אימפרימטורה זאת שכבת צבע שמורחים על הקנבס הלבן לפני שמתחילים לצייר. זאת שכבת צבע דקה שמדללים אותה, יכול להיות עם שמן פשטן במקרה הזה, לא שמן בישול אף פעם, או טרפנטין, אוקיי? ואנחנו מורחים על הלבן כדי לאחד את הציור מבחינת תום וצבע. אני משתמשת בשביל זה בצבעים שהם נאוטרליים כמו חום או אפור, תלוי במה שמציירים, אוקיי? אם אני רוצה לעשות ציור שהוא יותר נותן לצבעים הקרים, אז יכול להיות שיתאים לי יותר אפור, או שאם אני רוצה לעשות יותר גוונים חמים, אולי אני אשתמש בחום. אבל אני אתן לכם טיפ. גם אם אתם סיימתם ציור אחר ונשארו לכם צבעים שאתם לא מתכוונים להמשיך להשתמש, פשוט קחו את הפלטה שלכם, תערבבו בין הצבעים שנשארים ותהפכו את זה לאפור או חום, ואז תמרחו על איזה קנבס שיש לכם כבר מוכן לפעם הבאה, אוקיי? אז מה שאני עושה, אני אקח את צבע, במקרה הזה זה חום אומבר שרוף, אני אשים כמה טיפות, לא הרבה, כי אני לא רוצה שזה יהפוך לחום כהה, ואני פשוט, במקרה הזה אני אשפוך קצת שמן פשטן בפלטה, ואני אתחיל למרוח על הקנבס את השמן עם נייר כאילו שאני מנקה את הקנבס. מה שאתם צריכים לדעת שהשמן פשטן הוא יותר מעכב את הייבוש של הצבעים, ולהפך אם אני אשתמש בטרפנטין זה מייבש יותר מהר. אז כל הדברים האלה אתם תדעו בדרך. אני צריכה להגיד לכם שאני רוב הפעמים עושה את האימפרימטורה, את השכבה הדקה הזאת עם צבעים חומים, יותר מאפורים. אני אוהבת את זה, וזה כאילו, יש לי כבר חותמת של צבעים מיוחדים מסוימים שאני משתמשת בהם, ואת האימפרימטורה איך אני עושה, כבר נוח לי עם זה, אני אוהבת. אז אני טובלת את הנייר שלי וקצת שמן פשטן, ואני מתחילה כאילו לנקות. זהו, כפי שאתם רואים, לא אכפת לי כל כך שזה יהיה מסודר וחלק. זאת השכבה הראשונה, על זה אני אצייר עדיין, אז ככה זה אמור להיראות, יותר בהיר, קצת יותר כהה, זה תלוי בכם, בציור שאתם הולכים לעשות, יכול להיות גם אפור, אתם תשחקו עם זה. באמת שאני לפעמים נשאר לי או טרפנטין או שמן פשטן שהוא גם קצת מלוכלך, ואני יודעת שאני לא אצטרך אותו, אני משתמשת בכבר מה שיש לי, והצבעים כמו שאמרתי שיש לי, אני מערבבת, העיקר שהקנבס לא יהיה לבן. אנחנו בהמשך לדבר על איך לבחור רפרנט או תמונה שממנה אנחנו נעתיק. אני לא יודעת אם אני אוכל להמשיך להגיע לצבעים האלה המדויקים, תיקחו בחשבון שזה צבעי מסך, לא הדפסתי את זה, תמיד כדאי להדפיס את האמת. אז מה שאני אעשה, אני אקח את הצבע החום, אומבר שרוף, שהשתמשתי גם בשביל האימפרימטורה, ואני אתחיל, לקחתי לי מכל שהוא שטוח ורחב, נוח לי איתו, אתם תבחרו איזה מכל, באמת אל תקנו עכשיו מיליון מכחולים, תשתמשו במכל שיש לכם בבית ותנסו לראות איך אתם מרגישים בנוח. ואני אדלל את הצבע החום הזה שלי, ואני פשוט אתחיל לסמן לי, לעשות לי סקיצה מהירה של מה שאני בהמשך אצייר, אוקיי? אז יש לי את הציור הזה, יש לי פה קו האופק. אם אני אמדוד את זה, נגיד, אם אני אסמן פה 1, 2, וזה עוד קצת, יכול להיות טיפה יותר נמוך, נעשה פה. אני אעשה לי קו ישר, אוקיי? קו ישר, כמה שאני יכולה, זה לא עם סרגל פה, זה בטבע אין קווים ישרים כמו סרגל, אז מה שכן, אני מתרחקת תמיד, וכל שנייה אתם תראו שאני מתרחקת, לראות אם זה באמת ישר, אם צריך להרים טיפה, להוריד טיפה, אוקיי?
ואז אני ממשיכה, כל פעם אני מדללת קצת את החום שיש לי, ואני בודקת פחות או יותר איך אני אעשה את זה. נגיד, אם אני אוריד קו מפה, זה הבסיס של זה, אחלק את זה גם למין 3. זאת אומרת, זה יתחיל פה, אוקיי? כי זה מתחיל יותר נמוך מהקו האופק, ואם אני שמה פה קו באמצע, אם אני עושה קו באמצע כזה, קו באמצע של הקמבס, אז זה האמצע של ההר הזה, אוקיי? אז אם אני אעשה פה את ההר, נגיד עד לפה, משהו כזה, תראו, אני ממש הולכת לפי עין, כן? אז יכול להיות שאני אטעה, אבל אני רוצה לעשות לי סקיצה. משהו כזה. אני רואה שנגמר ההר שלי, והוא יגיע עד יותר גבוה מזה. זאת אומרת, אם הוא מגיע לפה, השני יגיע עוד יותר גבוה. נגיד משהו כזה, ואני אחבר, אני אעשה פס קו מפה עד לשם. אוקיי? זאת הסקיצה שלי. אחר כך, אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים להתחיל לצבוע את המקומות היותר קיים, איפה שיהיה אחר כך עצל, אוקיי? את המקומות יותר קיים, בשביל זה אני קצת עוצמת עיניים, וככה אני יכולה לראות ברור. ובאמת בכוונה אני לא מתקרבת לפרטים הקטנים, כי זה לא רלוונטי לעכשיו. טוב, נראה לי שבינתיים נפסיק את זה פה, ונמשיך עם הציור בפעם הבאה. מקווה שנהנתם, ואם יש לכם שאלות, אני פה, תכתבו לי בערוץ יוטיוב, או באינסטגרם, או בטיקטוק, ואני אענה על כל השאלות.